שלום חברים, והיום הייתי רוצה לדבר על הספר שכתבתי בכיתה ג'. אני חושב שאחד הדברים שאנשים שמציירים קומיקס הכי יכולים להתגאות בו זה קומיקסים שהם ציירו בעבר. היי, אתם יודעים שאת הקומיקס הזה ציירתי שהייתי בן שנה? גוגו גגה. הרעיון של הקומיקס הוא על גיבור בשם קפטן מחשבה. היי, מה זה שמה בשמיים? זה ציפור? זה מטוס? לא, זה קפטן מחשבה. אז שלום חברים, והיום אני וקפטן מחשבה היינו רוצים לדבר על הקומיקס המקורי שלו. 1. לקומיקס קפטן מחשבה לא באמת קראו קפטן מחשבה, בעצם קראו לו חלומטום, שפשוט שיניתי את זה כי זה נשמע יותר טוב. הכוחות על של קפטן מחשבה זה שכל דבר שהוא חושב עליו קורה. שאני חושב על זה, הכוחות שלו די חזקים, והראה לעצמי מכיתה ג' היית צריך להחליש לו את הכוחות, באמת, זה חזק, יותר מדי חזק. הסיפור מתחיל עם ילד שבבית ספר בכיתה ג', כי זה הגיל זה הכיתה שבה הייתי שכתבתי את הספר, ובאמת מספרים מה השם שלו, אז אני פשוט אקרא לו ילד, כן. והילד הולך לשיעור שבו המורה מעבירה שיעור על נושא מאוד מעניין, חלומות. הילד מאוד מתעניין בנושא, ואחרי השיעור הזה הוא מחליט להקדיש הרבה ללמידת חלומות, ואחרי הקטע הזה יש קפיצה של 20 שנה. כעבור 20 שנה. אחרי הקפיצה של 20 שנה, האיש שעדיין לא נותנים לו שם, היה לו חלום מאוד מוזר, אז הוא הולך לדבר עם זה עם איש. אחרי השיחה, האיש שעדיין לא נותנים לו שם חוזר הביתה. ושהוא קם בבוקר, הוא הולך להתפנות, עכשיו קורה משהו מאוד מוזר, הוא קופץ מהחלון. וקפטן מחשבה התחיל לעוף. אם אתם שואלים, מאיפה יש לו את הכוח לעוף? זה די פשוט. הוא פשוט חושב על זה שיהיה לו את הכוח לעוף, והנה הוא עף. קפטן מחשבה חושב שהוא רואה גנב, אז הוא מחליט לקחת את הגנב עם הכוחות שלו, ואז הוא מגלה שהגנב היה רק ילד. ילד? אני רק שיחקתי עם חבר שלי. בגלל שקפטן מחשבה הרים את הילד עם הכוחות שלו, אז המשטרה הגיעה לעצור את קפטן מחשבה. היי, אתה תוריד את הילד, אתה במעצר. בכלא, קפטן מחשבה ניסה לבקש מאנשים שישחררו אותו. כן, זה די מטופש, אבל זה מה שאני חושב שקרה. היי, למה שאני אשחרר אותך? אתה פושע. ואז לקפטן מחשבה היה רעיון. רגע, יש לי כוחות על, אני פשוט יכול להשתמש בהם בשביל לברוח מהכלא. אז זה מה שהוא עשה. קפטן מחשבה עף מהכלא, ובזמן שהוא עף הוא מצליח לראות גנב. קפטן מחשבה מתחיל לרדוף אחרי הגנב. הגנב מתחיל לברוח, ובדרך הוא עושה דברים שגנבים עושים, שזה לגנוב. כן, הוא גונב דברים. קפטן מחשבה משתמש בכוחות שלו בשביל להחזיר לכל האנשים את הדברים שהגנב גנב מהם. גנב. קפטן מחשבה מעיף את הגנב על הרצפה, והגנב יורה בו ברגל. הערה קטנה, אני לא בטוח שזה מה שבאמת קרה, כי היה מאוד קשה לתרגם את כל הדברים. הכתב היה נראה כמו כתב של פרעונים עתיק,
והיו מלא שגיאות כתיב, אז היית צריך לדעת מה המילה הכי קרובה למילה שהייתה כתובה בעמוד. בבית חולים, כן, קחו אותו לבית חולים. המפקד בא לבית החולים בשביל להודות לקפטן מחשבה על זה שהוא הצליח לעצור את הגנב שהם חיפשו להרבה זמן. הוא לא תפס את הגנב ירה בו ברגל, ושתיים, הוא ברח מהכלא. מה? ואז המפקד הציע שצריך לעשות מסיבה בשביל קפטן מחשבה. כמה שעות לפני המסיבה, המפקד בא לבית של קפטן מחשבה, שעכשיו הרגל של קפטן מחשבה החלימה, וקפטן מחשבה החליט להביא לו במתנה שתי ניסויים שהוא עשה, ראש בטטה וראש הליקופטר. ראש בטטה הוא בטטה, לא יודע למה, וראש הליקופטר זה משהו שאתה שם על הראש בשביל שאתה תוכל לעוף כמו הליקופטר. במסיבה אנשים התחילו להגיע והכל היה נחמד עד שמישהו אחר הגיע, שזה הנבל שלא אמרו את השם שלו, אז נקרא לו מר נפוח, ומר נפוח ניסה לחסל את ראש העיר. כן, הוא קפץ לבניין ליד ושבר את החלון. קפטן מחשבה הגיע להציל את המצב, וזה לקח רק שימוש אחד. קפטן מחשבה הגיע הביתה והחליט להדליק את הטלוויזיה על ערוץ החדשות. חדשות מעניינות, יש נבל חדש שמסתובב ברחובות ומחפש את ראש העיר החדש. אני לא יודע למה יש ראש עיר חדש, כן, אני זוכר שזה מה שהיה כתוב, אבל כן. זאת נראית כמו משימה לקפטן מחשבה, והוא טיפל בזה במהירות. קפטן מחשבה חזר, הוא הלך ישר לישון. בבוקר קפטן מחשבה גילה שקוף התיישב עליו, והוא חשב שזו הזדמנות טובה שהקוף יהיה העוזר שלו ללחימה בפשע. קפטן מחשבה חשב שגם זה יהיה רעיון טוב אם הוא יכיר את הקוף, העוזר החדש שלו ללחימה בפשע, למפקד. אבל הקוף לא רצה לפגוש את המפקד בלילה. חבורת פושעים עומדת לגנוב כסף מהבנק. אתם יכולים לנחש מי אלו חבורת הפושעים? אני אתן לכם כמה שניות לנחש. קחו את הזמן. אני לא חושב שזה כזה צפוי. וחבורת הפושעים היא המפקד קופיקו, שזה הקוף שהתיישב על קפטן מחשבה, ראש בטטה, ועוד איש אני לא ממש זוכר. הם קוראים עצמם חבורת הרעים. כן, שם די צפוי. קופיקו עמד לפוצץ את הדלת עם פצצות. ובאותו רגע גיבור חדש שגם לא אומרים את השם, אז נקרא לו לייזר בוי, מגיע להציל את המצב. לייזר בוי השתמש בכוח שלו, שזה קרני לייזר, בשביל לראות קרן לייזר על ראש בטטה ולפוצץ אותו. הראה לעצמי מכיתה ג'. קפטן מחשבה עוצר את הפושעים שהוא תופס, אבל לייזר בוי פשוט יורה עליהם קרן לייזר ונגמר הסיפור. זה די מוזר, לא? קפטן מחשבה מגיע בדיוק כשלייזר בוי יורה לייזר על איש השקית. כן, אני לא יודע מי זה, אבל כן, הוא יורה לייזר עליו ונגמר הסיפור.
המפקד מבין שהתוכנית שלו כבר לא תעבוד, אז הוא וקופיקו עפים עם הראש של הליקופטר. לייזר בוי מנסה לראות עליהם לייזר, אבל הוא מחטיא את קרן הלייזר, והקרן לייזר עף על השמיים. כעבור שבוע, כן, עבור שבוע זה הזמן הגיוני שאני יכול לחשוב עליו, 3 גנבים גונבים כסף מאישה עשירה, כן, זה מה שכתוב. היי, תביא לנו כסף. למה? כי אנחנו רוצים. כן, זה הסיבה שלהם. כי הם רוצים. הסיבה הכי טובה בעולם באמת. כי אנחנו רוצים. ואז לייזר בוי מגיע ומפציץ את הגנבים עם קרן לייזר. כן, באמת, מה הסיפור של לייזר בוי? לייזר בוי הולך לחנות קומיקסים, ושם הוא פוגש את קפטן מחשבה, והם חברי על טובים. כן, זה איך שהסיפור נגמר. מקווה שנהנתם, מקווה שזה היה סרטון טוב, מקווה שהרמקול היה טוב, מקווה שהכתב שלי היה מובן, ונתראה בסרטון הבא.